מה אתה אומר בחלה? רוצה מורכה לבוא נסמור אצלך? או מייל, בוא קבצה. פה את זה. אני כתבתי מישהו מאס אבא, שטנצל. אבא שלו, שטנצל. שטנצל. מהמישנה יוימיס, הלוכה יוימיס. אז הוא כתב פה עכשיו ספר תירה. כן, מי תובל את הקולמוס? תובל את הקולמוס, זה חסידי של ספר, נכון? כן, זה חסידי של ספר, יופי. סבא, ראי, כי זה הולך להשתים לך בביתר עילית של רב אושר וייס שם, זה השתים לך שם. תובל את הקולמוס. תביא. הוא היה בן של המישנה יוימיס, רבי יוינה שטנצל. השם דושה ספר תירה. שם דושה ספר תירה. תזהרו על הכיסא, לא להזיז את הכיסא של הרב. מצוין. לא, טיפה יותר למעלה. לא, בכל הלמעלה של היהוד עוד לא מלא. כל האורך. מצוין, מצוין. הספר תירה הולך לאן? לדרק תירה, ביתר עילית. יש שם ביתר, לבושר וייס, יש שם שטיבלך בית כנסת. שטיבלך. זה נקרא דרקי מוישה, ודרק תירה. לשם הספר תירה הולך, הם רוצים ברוכה שיהיה הצלוחה. בואה. הומי, ברוכה והצלוחה. וזה הבן של הרב שטנצל, רוצה ברוכה גם. ברוכה והצלוחה. הומי. אני מסיים בעזרת השם ביום ראשון, בהכנסת הספר תירה, במסכת מגילה. אז ראיתי שבמסכת מגילה, לקראת הסוף כתוב שם ש... שעון שים הכיס. אני אומר, במסכת, לקראת סוף מסכת